בזמן שרינה מקבלת טיפול אצל המרפאה של אלברט בשדרות יהודית 18 בתל אביב. אני יושב בבית קפה ומקבל את כריך הטונה, כי נגמר להם כריך הסלמון שהוא חבל על הזמן. אני חושב שגם הטונה יהיה טוב. נותן להם המלצות, כמו למשל, היות וזה שירות עצמי, אז הם צריכים שתהיינה מגשיות כדי שבן אדם יוכל לקחת את הדברים, וגם שישימו מעברר לא רק בצד אחד אלא גם בצד השני. זהו, ביקורת בונה זה דבר חשוב.